בונוס, אני עושה לך סרט חבל הזמן, אני אערוך לך אותו. יאללה. אני אעשה לך אותו עם קטעים זה, ואני אעשה את זה ברצף. ואשים לך מוזיקה. תגיד לי איזה מוזיקה אתה רוצה. לא, באמת אתה יודע לערוך? שטויות, בחייך, הגזמת. אני צריך פשוט זמן, זה לא עניין של זה. יש לך זמן, אני אשלח את זה. ואתה חייב מוזיקה, אין טעם לשים את הרעש פה. אבל אתה יודע לשים מוזיקה? כן, אני יודע לעשות את זה. למדתי, אני רוצה לעשות את זה גם אצלי בדוכן. וואלה. מה לעשות? איזה מוזיקה אתה רוצה? ומה אתה רוצה לקרוא לסרט? מושי קפלר. טרייסי צ'פמן. לא שיר, צריך מוזיקה. אתה או קצבי או... קצבי בסך. לא לתת להגיד את זה.